ואני רוצה להגיד לכם שמה שביבי עושה לערוץ 10 זה בסך הכל עוד שלב במאבק שלו ושל ליברמן ושל אלי ישי נגד כל מוקד של ביקורתיות ויצירה וחשיבה חופשית במדינה הזאת. הם עשו את זה גם לכלי תקשורת אחרים, הם עשו את זה לארגוני התרבות, הם עשו את זה לאקדמיה, הם עשו את זה למערכת המשפט, והם עושים את זה לארגוני החברה האזרחית. חמישה מוקדים שמגינים על זכויות האדם והאזרח, ביבי לוחם בהם, מקעקע אותם כדי להנציח את שלטונו ולהרוס את הדמוקרטיה הישראלית. מול המערכה הזו, שהיא כבר לא חדשה, שהיא נמשכת כבר כמה שנים, בכנסת היוצאת עמדה רק מפלגה אחת, מרץ. קדימה הגפה את ביבי מימין. מפלגת העבודה ישבה עם ביבי בתוך הממשלה. הרי אם ברק לא היה מפרק שם את החבילה, לפני שנה וחצי, שנתיים, ומאלץ אותם לצאת לאופוזיציה, עד עצם היום הזה בוז'י ופואד וברוורמן היו יושבים באותה ממשלה, עם ביבי וליברמן. ושלי יחימוביץ' הייתה חלק מהקואליציה. אם רוצים שתהיה כאן אופציה לשלטון אחר שאנחנו כמהים לו, שלטון דמוקרטי, שפוי, שיקח את המדינה הזאת למקום מתקדם, צריך להצביע למי שמחויב למפלגה הזו, וזו היום רק מרץ. אופציה של מרכז שמאל. ואם נגזר עלינו להיות באופוזיציה, מול קדנציה נוספת של ביבי ליברמן ואלי ישי וגפני, אנחנו צריכים מי שילחם נגדם, לא מי שיזחל אליהם יום אחרי הבחירות ויתרפס ויהפוך לסוג של ליכוד ב' או שס ג', וזאת רק מרץ.